היי לכולם, שמי חנית שגיא, חנית עם ט'. כולם בטח שואלים מה הפירוש, ויכול להיות שיש לי איזה טעות שאני לא מבינה משהו, אז לא, אז בגילי המופלג כבר אין לי טעות בשם. חנית זה ענף רך בעץ, התאנה חנתה פגע, אז ככה שתדעו, זה אפילו בפסיכומטרי לא מופיע, וככה שתדעו. אני מנהלת את המסגרת הפלילית, שזה מרכז ידע שיקומי פלילי. אני קרימינולוגית שיקומית, ואני יושבת ראש עמותת הקרימינולוגים השיקומיים. קצת עליי, ככה ברקע. אז את הקריירה הקרימינלית שלי התחלתי במעון מצפה ים, זה מעון לנוער בסיכון. הייתי שם המדריכה הטיפולית הראשונה בנעול, לא קיבלו שם נשים, ואני התעקשתי להיכנס לנעול. שם התחלתי את הקריירה שלי, ואז אחרי שנה בערך, למרות שרציתי מאוד לנהל את המקום, המקום עדיין קיים, הוא בהרצליה, פנו אליי מהצבא לחזור לשירות, חזרתי להיות אשת מחקר ופרופילאית במודיעין של משטרה צבאית. ביצענו פרופילים לתיקים, ביצענו פרופילים לאנשים, קבענו נושא התעניינות של היחידה. היה תפקיד מאוד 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 מאתגר ומאוד מאוד מקצועי. משם ביקשתי לצאת לחקירות, גם שם אמרו לי, מה בגילך, מה את רוצה, כאילו תשבי במקום המקצועי שלך, ואני תמיד דוהרת קדימה איפה שאני חושבת שאני צריכה להיות, בלי לעצור. יצאתי לקורס חקירות בגיל 28 עם ילדים בני 18, והצלחתי, כמובן. הייתי קצינת חקירות, נהניתי מכל רגע, היו לי גילויים ממש יפים ותיקים ממש יפים בנושא של סמים והטרדות מיניות ואלימות, תיקים ממש מקצועיים וחזקים. משם יצאתי להיות מפקדת מרחבים, לכיש ודן, ששם כבר הייתי בתפקיד פיקודי, והייתי אחראית על מעצרים ועל עריקים, ובאמת יחידות מאוד מאוד גדולות. משם סגנית כלא 6, וסיימתי כאחראית תחום הכליאה בצה"ל, ופרשתי ב-2018. ככה שני דברים ככה שמאוד זכורים לי, תפקידים מאוד מורכבים ומעניינים, וגם לצד הפיקוד כמובן השיקום, אבל שני דברים ככה מאוד בולטים, זה היה נושא של שילוב של להקים בכלא 6, זה היה פרויקט שלי עם הפלוגה הכי קשה בכלא 6, וכל השינוי של העברת בתי הכלא לתנאי מחיה יותר טובים על פי הנחיות ועדת דורנר שהיה במדינה. זה היה גם פרויקט העברה שלי, וכמובן עוד המון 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 אירועים אישיים עם כלואים ואנשים וסגל שבאמת עשינו עבודה ממש ממש טובה, ואני ממש גאה בה. פרשתי ב-2018, ומאז אני מנהלת את המסגרת הפלילית ויושבת ראש עמותת הקרימינולוגים השיקומיים. המסגרת הפלילית בעצם נותנת מענה שיקומי לאנשים שעברו עבירה ואנשים שהם נפגעי עבירה. מה הכוונה? אנשים שהסתבכו עם החוק, אלימות במשפחה, סמים, שוד, הונאה, כל התיקים המורכבים האלה. יש כאלה שזה פעם ראשונה, ויש כאלה שזה כמה פעמים שהם ככה בתוך הלופ הזה. אנחנו מסייעים להם בכל נושא של תהליך השיקום, אנשים שרוצים להתחיל תהליך שיקום ולהשתקם ולעשות עבודה עם עצמם, כי די להיכנס לכלא או די להסתבך עם החוק. אנחנו מכינים לבתי משפט, איך להתמודד בבתי משפט, וגם מכינים אנשים שפעם ראשונה שלהם שהם בכלא, לאן הם בכלל הולכים, לאיזה עולם תוכן הם נכנסים, וגם את זה צריכים לתת על זה דגש. תיקים ככה מאוד מעניינים שהיה לנו בתקופה האחרונה, העברנו אנשים שהסתבכו עם החוק ובתהליך משפט מאוד מאוד חמור, שקצינות המבחן אפילו המליצו על מאסר. אני ביחד בשיתוף כמובן עם עורכי הדין המלצתי בדוח ספציפי שהוצאנו עליהם על שיקום, וזה באמת תקדים שזה יצא בניגוד לדעת קצינת מבחן. הבן אדם קיבל שיקום, אי הרשעה, שיקום, הוא ממשיך איתי, ועבודת שלץ, אפילו את הנשק הוא צפוי לקבל בחזרה. זה באמת האור והעזרה שאנחנו יכולים לעשות בתחום של הנושא הזה של אנשים שעברו על החוק. התחום השני זה באמת נפגעי עבירה, כל תהליך השיקום, גם אותו דבר להתמודד בבתי משפט, להתמודד עם מי שעומד מולכם, יד ביד, סיוע לאורך כל הדרך של הנושא הזה. אנחנו לשירותכם,
גם באתר הפלילית, בפייסבוק המסגרת הפלילית, בטיק טוק המסגרת הפלילית, שמי חנית שגיא, יש אפילו את הטלפון על הצג, הנה אפילו זזתי טיפה בשביל זה, אבל אם אתם צריכים, 052-945-2568, חנית עם ט' שגיא, תודה רבה.